אנחנו אוכלים את הדוריטוס הכי חריף. השחור. השחור. וואי. וואי, תקשיב. וואי. וואי, חיים. חריף. די, די. די. די, חיים. אחי. מה לעזאזל? מה לעזאזל? זה חריף רצח. תנסו את זה בבית. מה סתם נראה לכם? זו מפה, אני אוכל. תראו כמה הוא דוחף לפה. לא, זה חריף רצח. אחי זה חריף. תראו את הלשון שלי. תראו את הלשון שלי. תראו את הלשון שלי. הלשון שלי. תראי, תראי. שלי. וואי, זה חריף. אתה מפיל את זה. אני רעב כוס. וואי אחי. עזוב. וואי. מזחלה. וואי, אחי. לך, אמרי, אני פה בבית שלך. אין לי כוח. תעשו לייק, ביי. ביי.